שלום, אני איתי כץ, ואתם על טי-טיים, הפודקאסט של טולמנס, שבו אנחנו פוגשים אדריכלים, מעצבים ויוצרים לשיחה על עיצוב, אדריכלות, סגנון חיים ותרבות ישראלית. אם אתם מאזינים לנו קבוע, אתם יודעים שבנייה ירוקה ואדריכלות בת קיימא, שתי נושאים שתופסים במקום די קבוע. זה לא טרנד שמדברים עליו וממשיכים הלאה, אלא חלק בלתי נפרד מחיינו, שלפעמים לא מקבל מספיק אחיזה במציאות, אבל נעים להגיד אותו, ואנחנו רוצים קצת להבין יותר מה זה אומר. תכלס. אז אנחנו מארחים הפעם את סם אלפסי, מנכ"ל שותף של חברת וואווה, מומחים לבנייה ירוקה, שמאחוריה כבר שלל פרויקטים מורכבים, שהחברה הייתה שותפה מרכזית בתכנונם, באמת מתוך מחשבה בת קיימא על עתיד המבנה ועל עתיד של המיזם. אהלן סם. אהלן. מה נשמע? ערב טוב. לא יודע אם זה ערב, אבל... כן, זה ערב, כל אחד שומע את זה באיזה שעה של היום, זה גם יכול להיות בוקר אם רוצים. אני רוצה לשאול אותך, כשאנחנו אומרים באמת כלאחר יד בנייה ירוקה, עד כמה אנחנו מבינים מה הצמד המילים הזה אומר? כי להרבה מאיתנו זה באמת כמו, זה להגיד משהו טוב, אתה יודע, להגיד שלום עולמי, חיי נצח, כל מיני דברים שאנחנו מאמינים מהם, אבל מה זה בעצם? למה זה מתפרק בסופו של דבר? מדהים, אתה יודע, אני במשך... כבר 10 שנים מתחבט עם העניין של, תמיד שואלים אותי מה זה בנייה ירוקה, ואני מוצא את עצמי מסתבך במקום שבו, וואו, זה אלמנט כל כך מורכב עם כל כך הרבה אלמנטים, ואני חושב שאם אני בא ואני רוצה ככה לתת איזושהי אנלוגיה, תחשבו מכונית קדילק אמריקאית גדולה, שנות ה-80-90, מי שלא מכיר את התקופה הזאת, אז קחו סצנה מגריז, ג'ון טרבולטה יושב בתוך אוטו, מעשן, בזבזני בדלק, ענק, בלי שום פרופורציות, 3 אנשים יושבים שם ברכב, מזיעים, חלונות פתוחים, ואז אתם עוצמים את העיניים עוד פעם, ואתם חושבים עכשיו על אוטו אירופאי, יוקרתי או פשוט, חוסך באנרגיה, נקי, פרופורציונלי, יושב בכביש, משתלב, הוא מאוד מאוד נעים בהליך שלו, וכשאתה יוצא מאוטו כזה, אתה יוצא עם איזשהו שקט של, אתה יודע מה, סבבה, נסעתי ברכב, לא כזה נורא. אני זוכר שנסעתי בארצות הברית ויצאתי מהאוטו הזה, כשנסעתי בקדילק, נסעתי לשיקגו, והייתה לי תחושה שוואי, בונה, למה הייתי צריך לנסוע בכזה אוטו? ואני חושב שאם עושים את האנלוגיה, זאת המשמעות של בנייה ירוקה. בנייה ירוקה זה מבנה או תכנון שמתחשב במה שיש בסביבה להציע. זה מבנה שהוא לא בומבסטי, אלא הוא בנוי בדיוק למה שאתה צריך. הוא מבנה שיודע להתייחס ולמחזר דברים, או להתייחס בכלל לסביבה שלו. ולכן בשיח אני גם מרגיש נוח יותר וטוב יותר, כי אני עושה טוב יותר לכדור הארץ, אני לא מבזבז סתם, אני מייצר חשיבה מקדימה, ואני מייצר את התהליך הזה. אני חושב שזה יודע לעשות את זה נכון יותר. ומה ככה... האלמנטים המרכזיים שמרכיבים את התחום היום, זאת אומרת, את המקומות שבהם מגיעים ליעדים האלה שרוצים להגיע אליהם. תראה, באופן עקרוני תמיד הנטייה היא לבוא ולהגיד אנרגיה, וזה המהות הכל, כי אנרגיה זה רכב, זה בית, זה חשמל, זה מיזוג, זה הכל. אבל היום העולם כבר מגיע למקומות אחרים, אנחנו מדברים היום כבר על zero waste, אנחנו מדברים על זירו אנרגי כמובן, אנחנו מדברים על זירו קרבון, כלומר פלטות נמוכות יותר שיש להם השלכה אכן מאנרגיה, אבל אנחנו רוצים לפלוט פחות פחמן בתהליך ייצור של מוצר כזה או אחר, אז השיח היום עובר למקומות אחרים לגמרי. זאת האבולוציה שיש היום, והיום מעבר לנושא האנרגיה אנחנו מדברים על תפיסה הוליסטית הרבה יותר רחבה, שבאה ואומרת איך אני מייצר ערך כלכלי למי שבונה, כי בלי ערך כלכלי אין שום זכות קיום לשום דבר בעולם שלנו היום, כי אם אני רוצה לעודד אותך לבנות, אז אני רוצה שאתה תרגיש שאתה הרווחת מזה משהו, וזאת המהות של וואווה היום. אחד הדברים שאנחנו שמים בלב ליבו של תהליך, זה לייצר מצב שבו היזם קיבל ערך כלכלי מהותי, שעושה לו חשק ורצון לבנות נכון יותר, טוב יותר, מתקדם יותר בפעם הבאה, ואז אנחנו נדע לייצר את הגלגל או את כדור השלג הזה, שייצר תהליך יותר טוב ושידע לעבוד. יש הרבה מאוד אספקטים, חיסכון במים, כמו שאמרתי, חומרים, אבל אחד הדברים המהותיים זה גם כן נושא ה-well-being. איך אני מייצר מרחב שהוא נכון לכל מי שגר במרחב שלי, או בדירה,
עם הילדים שלי, המשפחה, או בבניין עם השכנים שלי, או כשאני יוצא לרחוב ואני מסתובב, ואני רוצה לשבת בבית קפה, ואני רוצה להיות במקום שבו אני מזוהה עם כל מי שנמצא שם במרחב. אז כל נושא של התייחסות לשייכות, או יצירה של תחושת שייכות, היא ערך עליון במה שאני עושה כשאני בא ואני מתכנן בניין. אז יש לך נגיד דוגמה כזאת? נגיד אם הזכרת עכשיו נושא של דירות מגורים, כן? פרויקט שהוא של, אתם מן הסתם גם עוסקים בזה. נכון. יש לך דוגמה כזאת? מהות מאוד חשובה. כן, יש לנו דוגמה קלאסית. אני זוכר שאני יום אחד מקבל טלפון מאיתן, מקימל אשכולות, והוא אומר לי, תשמע, אני רוצה שתכניס אלמנט ירוק בשכונה שאנחנו כרגע מתחרים בה בעיריית תל אביב. מתברר שמדובר בשכונת נחל פרדסים, ואנחנו מסתכלים לכאורה על התכנון, והתכנון נראה מגניב. אנחנו רואים שכונה שמחולקת לרובעים, משהו כמו, אני מקווה שאני צודק במספר, בסביבות 10,000 יחידות דיור. יש לה רובע מסחרי, זאת אומרת, הרבה מגדלים, 4-3 מגדלים שהם מגדלי משרדים. ולכאורה זה נראה מגניב, כי גם הרובעים מוגדרים עם איזשהו מרחב טבע או מרחב פתוח במרכז כל רובע כזה, ואז זה מקום שאתה יכול לשים שם גני משחקים, בתי קפה, בתי ספר, כל מיני דברים כאלה, וזה נראה מאוד מאוד מעניין. ואז כשאנחנו באים ומסתכלים טיפה יותר לעומק, אז אנחנו קולטים שלמעשה יש כביש שחוצה, כביש ראשי, שחוצה את שכונת המגורים ביחס לאזור המסחרי. ואנחנו אמרנו, רגע, קונספטואלית, אני רוצה לייצר מצב שבו אני יוצר אינטראקציה בין האנשים. וזה היה קלאסי לקחת ולשים את המגורים בצורה שיהיה לי מאוד קל להגיע לאזור המשרדים. אני גם מייצר מקומות עבודה, גם אנשים יכולים ללכת ברגל, גם מייצר פעילות, ה-well-being, כל כולו נמצא שם במהות שלנו, וראייה מאוד נכונה של אדריכל, לכאורה, שבא ומייצר את אפשרות תנועה, ואז כשאנחנו מסתכלים והאלמנט הזה מנחה אותנו, אנחנו אומרים, רגע, הכביש הזה לא צריך להיות פה, בואו נעביר אותו. ואז לא במאמץ גדול, פשוט, אתה יודע, הנייר סובל הכל בהתחלה, העברנו את הכביש להיות כביש עוקף לצד שמעבר לאזור המסחרי, ובשנייה אחת הצלחנו לייצר מצב שבו הממשק הזה פתאום קורה. ופתאום ייצרנו ערך כלכלי מאוד משמעותי לכל המרחב הזה, פתאום זו שכונה שהיא באמת יכולה לאפשר לאנשים ללכת ברגל לעבודה, יכולים ללכת לקחת את הילדים לגן בבית ספר ומשם להמשיך הלאה. ופתאום הראייה הזאת שאתה בשינוי קטן יודע לייצר את האלמנט הזה, פתאום אתה מקבל שכונה שמרגישה תחושת שייכות, בא לי להיות כאן, נוח לי. שזה מעניין, כי זה בעצם, שאתה מדבר על, שאני חושב על חברה כמוכם שמיועצים לבנייה ירוקה, אני חושב ממש על חומר, אני לא חושב כאילו על רמה כזאת של מקרו, של תכנון. אספר לך אנקדוטה. אנחנו מתכננים את בניין אינטל בפולין. יובל השותף שלי הוא אדריכל מוכשר, אני לא אספר עליו מעבר לזה, בא עם רעיונות מעניינים ומגניבים. הרעיון העקרוני של הבניין היה לייצר אותו באיזשהו קונספט מסוים. והוא תוכנן להיות עם זרועות, כלומר עם רצועות מבינוי כאלה ארוכות, והם היו די ישרות כאלה. ואז אנחנו מסתכלים, ויובל אומר, זה לא יכול לעבוד ככה. אינטל מחפשים לגייס אנשים ורוצים למשוך אנשים מהדור החדש. אתה רוצה לייצר מרחב עבודה מעניין, אטרקטיבי, לייצר כוח משיכה לדור צעיר, לדור הבא של המפתחים. ופתאום לייצר כזה מסדרון רציף וארוך, שמייצר איזשהו סוג של תחושה של קרון או מסה של אנשים, הייתה לא נכונה. ואז יובל בא והציע כל מיני רעיונות וכיוונים. אנחנו עולים לישיבת תכנון, ומגיע לשם הבורד, או לא דווקא הבורד של אינטל, אבל מגיע נציג שמייצג את עולם הבנייה הירוקה בעולם הזה, ואנחנו מציגים את הדברים האלה, זה היה בתאומים אדריכליים מה שעשינו, ואז הוא מסתכל עלינו ואומר לנו, why are you doing this? זאת אומרת, למה אתם עושים את זה? אתם לא אדריכלים בפרויקט הזה? ואז אמרנו לו שהתפיסה של הקיימות באה ואומרת איך אני מייצר מרחב שיודע לעבוד נכון. זאת אומרת, הבנייה הירוקה היא לא ירוק. הבנייה הירוקה באה ואומרת מהו התכנון הנכון לעשות את הדברים. וככה אנחנו קוראים לבנייה ירוקה, הבנייה הנכונה. שהיא מבינה את המהות, מבינה את התהליכים, לאו דווקא אנשים. אנחנו מבינים אנשים, סביבה, מרחב, כסף, כלכליות, נכונות, כל הדברים האלה ביחד. והאמת היא שנכנסנו לדיון ארוך, לא משנה, אני אקצר את התהליך הזה. הלכנו כל אחד לדרכו בלי שאנחנו נסכים לדבר הזה, נפגשנו בערב לארוחת ערב, ואנחנו בדרך למסעדה, הוא בא אליי ואומר לי, you know what? I thought about it. This is exactly what I was expecting from you. זה בדיוק מה שאני רציתי, אבל לא הבנתי איפה אתם משתלבים בתהליך הזה, וזה היה מבחינתי סוג של ניצחון, היה כזה מגניב.
תגיד, אני רגע זורק איזה מחשבה, דיברת קודם על קדילק וגריז לעומת אירופה, והזה, ואני שואל את עצמי, נכנסנו עכשיו לתקופה שבה אולי בארצות הברית מעדיפים לחזור אולי לקדילק ולבזבוז דלק ולשריפת דלקים ממובנים וזה. אולי כל הנושא של בנייה ירוקה הולך מאוד לסבול מזה, ואתם פתאום תגלו שזה כבר לא כל כך חשוב? לא, אני לא מוטרד מזה. לא? זאת אומרת, זה לא יקרה. למה אתה כל כך בטוח? כי הדרך הזאת היא הדרך הנכונה לחיות נכון. זאת אומרת, אתה מסתכל, בוא ניקח את הקדילק, אוקיי? אתה נוסע באוטו כזה, תחשוב, הוא חסר תועלת, הוא חסר פרופורציות, הוא לא נכון לקונספט שהדור שלנו מבין, של הדור הצעיר, או הילדים שלנו מבינים היום, בתוך התהליך הזה. וזה לא משנה מה דונלד טראמפ חושב, הוא לא שייך לדור הנוכחי, ומי שהולך להניע את הגלגל הזה, המשבר האקלימי שהולך לאכוף את עצמו, זה לא משנה אם הוא טבעי, או שהוא קורה בגללנו, נעזוב את זה רגע בצד, זה הולך לקרות. ולדור הנוכחי יש חרדה מושרשת ב-DNA כבר, הם נולדים עם הגן הזה בפנים, שהם צריכים לדאוג להמשך כדור הארץ. אנחנו מגלים טיפה יותר אחריות בתוך הדבר הזה, מבינים שהאחריות הזאת צריכה להתחיל אצלנו. במפתיע הקמתי את וואווה, לא תכננתי, אני איש הייטק במקורי, הרבה שנים הייתי בעולמות האלה של הפיתוחים, והמפגש הזה שלי עם יובל יצר את המקום הזה שבו הבנו שאף אחד לא מבין בנייה ירוקה באמת לעומק, והמהות של וואווה היא לייצר איזשהו סוג של פתרון מעטפת. והסלוגן שלנו התחיל מה-Wall to Wall Green Building Design. ואז אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שהקונספט Wall to Wall הוא בדיוק זה מה שאנחנו רוצים לייצר, מפה בא גם השם וואווה בסופו של דבר. והבנו שאין דרך אחרת, אלא לקחת לשלב טכנולוגיה ואדריכלות, וזה יודע לעבוד ביחד. זאת אומרת, אין מצב שדונלד טראמפ, או מחליפיו למיניהם, או בכלל העולם, אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים מה קורה באירופה, אני חוזר עכשיו מכנס בלונדון, והעולם ביג טיים שם. הם מדברים ברמת חרדות אחרת לגמרי, וכמו שאמרתי, אנחנו פה אולי טיפה מאחרים את הרכבת. כי גם יש לנו צרות אחרות. יש לנו צרות אחרות משלנו, נכון, למרות שאנחנו די מתקדמים בתפיסות שלנו, אבל לונדון מדברת, כשאני אומר לונדון, אני מדבר אירופה באופן עקרוני, מדברת, אמרתי זה כבר לא זירו אנרגי, זה כבר זירו פלאס. זאת אומרת, מהמקום שבו אני מייצר לי את כל האנרגיה שאני צורך, אני כבר מייצר אקסטרה שאני יכול להזרים לרשת החשמל. מהמקום שבו המכונית היא מכשיר בזבזני, או משהו שסוחט אנרגיה, אני הופך את המכונית שלי, אני משתמש במצבר שלה, לטעון את הבניין שלי, כדי שאני אוכל לספק צרכים אנרגטיים, שהחברת החשמל לא מסוגלת לספק לי. מהמקום שבו אני יכול לזרוק זבל כמה שאני רוצה, למקום שאני נכנס לזירו וייסט. זירו וייסט אומר שכמות הפסולת שאני מייצר, היא כמות הפסולת שאני ממחזר. לא קורה מצב שאני מגדיל את כמות הפסולת. ועוד הרבה דברים אחרים, זאת אומרת, העולם הולך לשם, שום דבר לא יעצור את זה כרגע. ויש איזשהו פרויקט ישראלי, שהייתם שותפים בתכנון שלו, שכבר לוקח לשם, כאילו המקומות האלה באמת של החיסכון, כאילו, קודם כל איפוס אנרגיה לגמרי, ואולי כבר מעבר לזה? כן, זאת אומרת, יש כבר כמה פרויקטים שאנחנו עשינו אותם מאופסי אנרגיה, אני לא רוצה להתהדר בהם כרגע, כי עדיין לא קיבלנו את האישור הסופי שלהם, אבל חד משמעית, יש לנו לפחות 2 שקיבלו זירו אנרגי, זאת אומרת, אנחנו מייצרים את כל האנרגיה שהבניין הזה צורך. איפה? בדרום הארץ, אחד זה לחברת משלוחים מאוד מאוד גדולה, שהקימו האנגר מטורף, ואנחנו שם ייצרנו את כל מערך הייצור של האנרגיה הסולארית מכסה, ומייצר את כל צריכת האנרגיה של המפעל הזה. אבל לאחרונה השתתפנו בתחרות אדריכלית שוב עם קימל אשכולות, מאוד מאוד מעניינת. זה עדיין תחרות פתוחה, אני לא יודע איפה הדברים האלה עומדים, אבל שם הצלחנו להביא, וגם האדריכלים תמכו בנו בדרך הזאת, הצלחנו להביא את הפרויקט הזה למעשה למצב שבו הוא כאילו כמעט הופך להיות משק אוטרקי, משק עצמאי שיודע לספק את כל הצרכים שלו. כל האנרגיה יודעת להיות מיוצרת ומספקת את כל הצרכים של הייצור והפריקה וכל המערכות שמרכיבות אותו. כל הפסולת או עודפים שנוצרים שם, אנחנו יודעים לקחת, ואחד הרעיונות הם לבוא ולהראות שאנחנו לוקחים את כל הפסולת, אז אנחנו לא צריכים מסעיות שיכנסו פנימה, אלא לוקחים את הפסולת שנוצרת, ומכניסים אותה למערכת שנקראת ביומסה, שהיא לוקחת, שורפת את כל הפסולת האורגנית, ואנחנו מייצרים מזה אנרגיה,
כלומר אנחנו מייצרים את זה, שורפים את זה, והחום מייצר מרתיח מים, המים האלה מרתיחים טורבינה, ואנחנו מייצרים חשמל מתוך הדבר הזה, ואז זה אומר שאנחנו בכלל מייצרים מרחב, שיודע גם לנצל את כל מה שיש לאזור הזה לספק, החל מרוחות, דרך שמש, דרך פסולת, ואפילו הזבל הופך להיות זהב, שיודע לייצר את מה שהוא צריך, ואז אני מייצר עסק שהוא עסק מניב, למרות שתכננת לו להיות עסק מייצר, ואז כל ההחזקה שלו הופכת להיות מוחלטת, במצב שבו אני יודע להשתמש בתנאים הטבעיים שלי, ולנצל את כל מה שאני רוצה לעשות. זאת אומרת, זה בכלל הסתכלות אחרת בתור מיני בניין רווחי באיזשהו מקום. הוא הופך להיות בניין מניב. אני עכשיו מקים את המפעל שלי, מראש אני יודע לבנות אותו, להיות עסק מניב. אתה יודע, פעם דיברו על זה שחזיתות, עיריית תל אביב באה עם רעיון יפה, צריך לנצל כמה שיותר מחזיתות הבניין להיות נכסים מניבים. על הגג צריך לשים תאים סולאריים, והם הלכו והחמירו מהדרישה, ואמרו, אנחנו רוצים גם בחזיתות. אין היום הרבה מוצרים שנראים יפה, אסתטית, או פעם לא היו, היום כבר יש מוצרים מאוד מאוד יפים. יש בישראל בתים כאלה? עם חזיתות? כן, כן, בטח, עכשיו מתחילים כבר להטמיע כאלה. מה, של חזיתות סולאריות? של חזיתות סולאריות, כן. איפה? כמעט כל בניין היום בתל אביב שנמצא בתהליכי אישור מול העירייה, מחויב להטמיע כזה דבר, בעתיד הקרוב מאוד אנחנו כבר נראה אותם. נדבר בטווח של השנה, שנתיים, 3 הקרובות. ואחד הדברים המעניינים זה שאני באתי ואמרתי, תשמעו חבר'ה, תאים סולאריים על חזיתות זה לא יעיל, זה לא בזווית הנכונה, לא משנה, לא ניכנס לזה. ואז יום אחד בא אליי מישהו ואמר לי, תשמע, יש לי 2 אפשרויות, או שהחזית שלי תהיה פסיבית ותישאר סתמית כמו שהיא, ואני לא אקבל שום דבר, מה זה משנה אם היא מייצרת לי מעט יותר ממה שמייצר בגג, אבל היא מייצרת לי, אז למה לא לנצל את האפשרות הזאת? ואז למעשה, פתאום אני חושב על זה, ואני אומר, וואו, נכון, למה לא לקחת חזית ולהפוך אותה לנכס מניב? פחות יעילה ככל שתהיה, אני עדיין הופך אותה למשהו שיודע לייצר. אני לא מבין איך זה נראה. איך זה נראה חזית סולארית? קודם כל זה נראה מדהים, כי היום אתה מייצר את זה עם זכוכיות צבעוניות, יפהפיות, ואז אתה יכול לשים את זה על קורות הבניין, קוראים לזה ספנדרלים, ואתה יכול לעצב את הבניין, והאדריכלים עושים עם זה עבודה מאוד מאוד יפה, ויש את זה בכל הגוונים האפשריים, אתה יכול משחור ולבן, לכתום צהוב, ירוק זוהר, בלונדון יש כמה בניינים מגניבים כאלה, ואין בעיה לעשות את זה, וזה מאוד מאוד יפה, אתה גם מתכנן, אנחנו היום מריצים סימולציות של איפה נכון להטמיע אותם, וכמה תהיה לזה היעילות של זה, ואז בדרך כלל מתמקדים בחזיתות הדרומיות, כי שם השמש נמצאת, אתה לא תשים בחזית הצפונית סתם, ואז אתה יודע, לקחת ולשים כאלה דברים, זה מאוד מאוד מגניב ומעניין. איזה עוד מהפכות כאלה קורות ככה, כמו חזית סולארית, איזה עוד דברים שאנחנו עוד לא מכירים, עכשיו נכנסים? תראה, אני חייב להגיד, קודם כל אני באמת גאה במה שהרשויות עושות פה בארץ היום. בניגוד לכל מה שחושבים בארץ עלינו, על עצמנו, יש הרבה יוזמות מאוד יפות. עיריית תל אביב התחילה לעשות מה שנקרא מיפוי עצים. ועוד כל מיני דברים שגם בשיתוף יחד עם המועצה לבנייה ירוקה, יש קידום של כל מיני רעיונות. ואנחנו היום מסתובבים ברחובות ישראל, ומי שחווה את 3 שנים האחרונות בתקופת הקיץ, בטח ידע על מה אני מדבר, תחשבו על אירועי השרב, אני קורא לזה שרב, זו מילה יפה מדי, אירועי החום המטורפים, שאנחנו הגענו לטמפרטורה של 30-40 מעלות בחוץ, ורק שתחשבו שאם הטמפרטורה בחוץ היא 40 מעלות, מי שיצא לו לגעת או ללכת יחף על כביש אספלט, מבין שהטמפרטורה היא פי 2 לפחות ממה שקורה בחוץ, זאת אומרת, אנחנו מדברים על טמפרטורה של 80 מעלות, ואז אתם תיקחו את השילוב הזה, טמפרטורה 40 מעלות, כביש בוער 80 מעלות, קחו את האספלט, את הקירות הבטון שיש תמאות שמכסחות את העצים. קחו את כל המכוניות שנוסעות, את כל החום המטורף הזה, ואתם מעלים את הטמפרטורה, אם בחוץ יש לי 40 מעלות, אני במינימום 50 מעלות בחוץ, בשקט בתוך העיר. ואחד הדברים שאנחנו לא שמים לב אליו, והתחלנו אותו קצת מאוחר, אבל עדיף מאוחר מאשר אף פעם לא, ואחד הדברים שאנחנו שמים לב אליו זה שהרעיון של להפוך את העיר ליער, לאזור מיוער, מה שאנחנו קוראים לו ייעור אורבני, הוא אלמנט שאנחנו לוקח לנו קצת יותר מדי זמן לעשות אותו. ואנחנו חייבים לעשות את זה עכשיו. ואחד מהקונספציות שלנו, ואנחנו מציעים את זה בהרבה מאוד פרויקטים שאנחנו עושים היום, ואנחנו משתמשים ב-AI לעשות את זה דווקא בצורה מאוד מעניינת, והסיבה היא שהרבה פעמים אנחנו נתפסים כמי שבא ודורך על בעונות. מה פתאום אתה מתערב לי בתכנון? אני בא ואני עכשיו אבוא להגיד לאדריכל הנוף, תשים לי עץ כאן, או תעשה את זה בצורה כזאת, שאני בא לאדריכל ואני אומר לו, תעשה את החלון בגודל כזה וכזה, ואז אתה, מי אתה? אתה יועץ הבנייה ארוכה, אתה לא אמור בכלל להתערב לנו בדברים האלה. ואז אתה לוקח AI, ואתה אומר לו, מיסטר, תקשיב,
יש לי בעיה, יש לי פה בניין, יש לי פה את זה, הקונספט של התכנון של הגג הירוק הוא כזה, זה בעיניי כיועץ בנייה ירוקה לא ירוק, מה אתה היית מציע? ואז כשאתה בא ואתה מציע, ואתה אומר, זה לא אני, זה המחשב בא עם הרעיון הזה, פתאום, רגע, זה הוא אמר, וואו, יש פה רעיון מגניב, אפשר לחשוב על זה, יש לי כמה דוגמאות מאוד יפות שעשינו את זה, ואנחנו הצלחנו להניע מהלכים מאוד מעניינים בעקבות הדבר הזה, אבל נשאיר את זה רגע בצד, אז כל נושא נגיד של אספלט, של שימוש בחומרים אחרים, למשל. ואז אנחנו באים, והיום יש מה שנקרא, היום אנחנו עובדים עם אחד הבחורים שעבד איתי בעבר, עבר לטמבור, ואני מקווה שזה לא פרסומת, אבל הרעיון הוא זה שיש, אוקיי, סליחה, בכל מקרה, הרעיון הוא לנסות לייצר שיתופי פעולה, ולהביא אותם למקומות שבהם אנחנו יודעים להביא מוצרים או טכנולוגיות מאוד מאוד מעניינות. אז הם היו איזשהו סוג של גורם לעניין אותם בלהביא איזשהו מוצר שלא קיים בארץ. יש מה שנקרא, מוצר שנקרא white topping, שהיום משתמשים בו בטוקיו, בלוס אנג'לס, בכל מיני מקומות אחרים, שלמעשה צובעים את האספלט בצבע. הצבע הזה נקרא צבע קר, בדרך כלל בהיר יכול להיות לבן, אפור, אפילו בגוון טיפה יותר כהה שיתאם לכביש, והוא גם מותאם למהירויות שונות, יש צבע מיוחד לכבישים מהירים, יש לחניות וכל מיני דברים, אנחנו גרים את זה למעשה, זה יותר, לא משנה, משתמשים בחניות בחלק מצבעים כאלה וכו', אבל היום אתה משתמש בדבר כזה, ומהטמפרטורה הזאת של פי 2 מה שקורה בחוץ, מה 80 מעלות במצבים שווה, אתה יורד ל-50 מעלות. אתה מבין את הפערים האלה, זה מדהים, ואתה יכול, יש שם מה שנקרא מדרכות קרות, אתה מייצר מדרכות שמחלחלות את המים, ואז הלחות שנמצאת, או הרטיבות שנמצאת בתת הקרקע, מייצרת לך מדרכה קרה, ואתה באמצעים מאוד מאוד פשוטים, שכבר היום מיושמים, אתה יכול לקבל את הפתרונות האלה בצורה מאוד מאוד טובה, תוסיף לזה את הנושא של הייעור האורבני, היום כבר עיריית תל אביב, עיריית בת ים, ראשון, חולון אפילו, באים עם מה שנקרא טכנולוגיות לתכנון של רצף צל. אני היום עובד על כמה פרויקטים שאני לא יכול לקבל את האישור, עד שאני לא מראה שסך הכל התכנון הנופי הוא כזה שהעצים מייצרים צל רציף שאני יכול ללכת בו לאורך שביל או באזור של ספסל ישיבה. אבל אתה יודע, הבעיה בדברים האלה, אני בטוח שעוד 20 שנה אנחנו מאוד נהנה מהרצף צל הזה, אבל הבעיה זה שבינתיים עצים, זה לא AI במובן הזה שהם צריכים זמן לצמוח, ובאותו זמן אנחנו רואים, זה לא טענה כלפיך כמובן, זה רק טענה כלפי התהליכים שאנחנו עוברים, שעד זה לא משהו עדיין שאפשר לייצר אותו מהיום למחר, להגיד אותי עכשיו פיקוס בן 80, תעשה לי מלא צל. אני אתן לך דוגמה קלאסית. אז איך השינוי קורה? אנחנו תכננו את עיריית תל אביב פנתה לנו לפני איזה 5-6 שנים בערך, בעניין שכונת שדה דוב. ואמרו, אנחנו רוצים ששכונת שדה דוב תהיה שכונת ליד רדי. אנחנו רוצים שהיא תהיה ירוקה, ושאני אבוא ליזם, ואני אוכל לבוא ולהציע... ליד, תקן ליד נגיד. תקן ליד, כן. תקן בנייה ירוקה. תקן בנייה ירוקה, נכון? תקן בנייה ירוקה בינלאומי. אנחנו רוצים שהפרויקט הזה יהיה מוכן לרמה הגבוהה ביותר של תכנון בנייה ירוקה, ואנחנו רוצים שתתכננו את הדבר הזה בצורה מסוימת. וזאת הייתה תפיסה מעניינת, ממש מגניבה, אמרנו, וואו, איזה יופי. ואז, בתהליך הזה, אנחנו למעשה תכננו, קודם כל, דבר ראשון שעשינו זה, היה לראות איך אנחנו מתכננים את מיקום המבנים, המגדלים, הבניינים, השטחים הפתוחים, ההפניות של הבניינים, בכל הצורה הזאת עבדנו עם אדריכל אריה הכהן שנמצא בירושלים, חד משמעית עבודה מגניבה של הרבה מאוד מחשבה מעניינת שנעשתה שם, ולאורך כל הדרך אנחנו קודם כל אמרנו איך אנחנו מציבים את הבניינים בצורה אופטימלית, כדי שהיטלי הצל יעבדו נכון, שהחזיתות הדרומיות שלי יקבלו שמש בצורה טובה, שיהיה לי שמש שאני אוכל לתכנן במרחבים הפתוחים שלי, ושיהיה לי כיף להיות שם. ואחרי שהתקבלה החלטה מהו המודל שהוא נכון, הרצנו מודל רוח, כדי לבוא ולוודא שאכן אין לי איזושהי התגברויות רוח מאזור קו הים, ושאני יכול, אם אני רוצה להקים בית קפה בחוץ, שיש לזה השלכות מטורפות, אתה חושב על רוח כאלמנט, מה, רוח? לרוח יש השפעה מטורפת על הערך הכלכלי שיש לך לנכס. תחשוב, אתה עושה רוח מאוד חזקה, יש לך רעשים אקוסטיים במרחב של הבניין, אתה כבר מוריד מערך הנכס, אתה רוצה להקים בית קפה, מחרת אזור מסחרי, אתה מזכיר אותו. יש שם רוחות מטורפות שאי אפשר לשתות קפה בחוץ, מי יישב שם? אוקיי? זה הפסדים כלכליים שאתה לא חושב עליהם, אבל אם אתה מסתכל עליהם בראייה כזאת, זה מטורף. אז השיח היה לבוא ולבדוק איך אנחנו מתמודדים עם נושא הרוחות כבר מההתחלה. ואז חלק מהפתרונות זה לעשות עצים. שכונת שדה דוב ייקח לה 10-15 שנה. עיריית תל אביב קיבלה את האינפוטים האלה שלנו, לקחה וכבר העבירה הנחיה לבנות עצים מהיום. זאת אומרת, זה לא שאנחנו מחכים ליום שבו אנחנו נבנה, ועל אחרי זה אנחנו יכולים למשתלה לקנות. כבר היום, כשאנחנו נגיע לתקופת הבשלות של השכונה, יהיו לנו כבר עצים בני 15-20 שנה, אנחנו באים שותלים סמים.
זה הקונספט, ואחת התכונות היפות של בנייה ירוקה, יש תהליך כזה מאוד יפה שנקרא, שהוא נמצא בעולם הליד, שנקרא IPD, Integrated Project Design. אתה מתחיל אותו בשלב day one של הפרויקט, והרעיון הוא שהנייר סובל הכל. ואז אתה בא, ואני אומר, עוד לא התחלתי לתכנן, עוד לא התחלתי לבנות, בוא תיקח את המבנה הבסיסי, תריץ עליו מודל אנרגטי כזה או אחר, תבין מה הם כל ההשלכות שאני צריך לתכנן, או להבין מה נכון לי ליישם בפרויקט הזה, ואנחנו יודעים לבוא ולהגיד, מה יהיה כבר חתך הקיר, מה גודל החלונות האופטימלי שצריך להיות, אם זה הולך להיות 20%, 40%, 50%, איזה מערכות מיזוג כדאי לעשות שם. האם אני יכול להשתמש באיזושהי מערכת פשוטה, או שכדאי לקחת משהו ברמת יעילות גבוהה, כי תלוי באיזה אזור אני נמצא, מה היה המדע של הבניין. זאת אומרת, אני היום ב-day one, יודע לקחת סוג של תוך שבועיים עד חודש, לבוא ולהגיד לך, זה התהליך האופטימלי שאתה רוצה לעשות איתו. עכשיו אתה יכול לסטות ימינה שמאלה קצת כזה או אחר כדי לעשות כל מיני פיינטיונינג, ואתה לא מאמין לאיזה הישגים גם האדריכלים וצוות התכנון מגיע אליו כשאתה בא עם כזה דבר, ואתה נותן להם אחר כך את חופש המחשבה. אנחנו משתדלים לתת את התחושה שזה לא אנחנו, זה הביחד הזה, השיח הזה, והוא מייצר דברים שלא היו בעבר. טוב, נשמע כמו תחום מרתק ומורכב במיוחד. אני רוצה לשאול אותך לקראת סיום, אם אתה רוצה לשתף את מי שמאזין לנו עכשיו, באיזושהי חוויה תרבותית, או משהו שאתה רוצה לשתף בו, לאו דווקא מעולמות האדריכלות והתכנון, כן. כל דבר. האמת היא שדי הפתיע אותי, לא חשבתי שאני אתלהב, אבל ההצגה אדיפוס. הצגה אדיפוס הייתה כזאת, משהו שאני הלכתי אליו בצורה לא, כלומר סקפטית באיזשהו מובן מסוים, אמרתי, אוקיי, עוד הצגה. של אדיפוס, כולם מכירים את הסיפור. Okay. אדיפוס נבואה שלמעשה מגשימה את עצמה, למי שלא מכיר, שהבן יהרוג את אבא שלו ויתחתן עם אמא שלו. והיא מושלכת על תקופת החיים שלנו, זאת אומרת, היא לוקחת והיא די זורקת את זה למקום שבו העולם הפוליטי הישראלי היום נמצא בו, הרבה מאוד רעשים של שחיתות בפוליטיקה ברמה היוממית שאנחנו שומעים בחדשות, ואז עולה אדיפוס, מועמד לראשות הממשלה מבטיח שבא והבטיח להתמודד עם כל השחיתויות והמוסר הקלוקל שיש בעולם הפוליטי, וכחלק מתהליך העבודה, כחלק היצירה של השקיפות של התהליך הזה בא ואומר שהוא מוכן גם להיות מספיק שקוף כדי לחשוף את העבר שלו, מפה לשם מגלים לאט לאט טפח ועוד טפחיים, ואז סוג של נבואה שמגשימה את עצמה, לא נקלקל את התהליך. הצגה מגניבה, מדהימה, קרן מור משחקת ביג טיים, עמוס תמה משחק ממש כיף, גם בכלל כל הצוות משחק נפלא, איזשהו סוג של ריאליזם, אסקפיזם, איזשהו משהו ששם את הדברים במקום שבאיזשהו מקום נפש האדם, כלומר, נפש האדם טובה מטבעה באופן עקרוני, אבל הדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות. אנחנו מכירים את הדברים האלה, וזה... כן, אנחנו רואים את זה. כן, וזה מדהים. וזה בדיוק הריאליזם. אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים, וואי, מחשבות טובות לא בדיוק עובד. והאסקפיזם הזה זה איזשהו משהו שהוא סוג של להיות זבוב על הקיר ולראות אותנו מאחורה. אז בהחלט מומלץ. אוקיי, אדיפוס, בקאמרי, נכון? קאמרי. סם אלפסי, מנכ"ל שותף בוואווה, רוצה להגיד לך תודה רבה שבאת. תודה רבה, שמחתי. תודה לכם שהאזנתם לנו. שאר הפרקים שלנו, Tea Time של טולמנס, באפליקציות ההסקטים, תקשיבו. אני איתי כץ, להתראות.